ב-11 בינואר 1976, שנה ויותר לאחר גילוי הגופה, הרשיע בית המשפט את עמוס ברנס וגזר עליו עונש מאסר עולם. דבר שלא היה מעולם, ולא שמעתי על דבר כזה בכלל. אני לא האמנתי שהשופטים יעשו את הצעד הזה. לא האמנתי בכלל. צריך להבין, הוא הביא אותם בדיוק למקום. כן, כן, בוא נחפש קודם את המקום. לפני, תעצור רגע בצד, מכאן רואים את כל הגשר. אז זה כנראה פה באיזשהו מקום. תעצור, תעצור רגע בצד. כן. אתה עכשיו תיכנס לראש של בן אדם שכרגע נמצא בהיסטריה שהוא ביצע רצח, אוקיי? בכל מקרה, ההתנהגות כאן של הרוצח היא התנהגות שמוזרה. או מקום שזרק לי את החיילת. הוא זורק גבייה לצד הכביש, כאשר יש לו פה, כל מה שהוא צריך לעשות זה לעשות את הצעדה הזאת, לעלות כאן עם הגופה הזאת, ולהסתיר אותה בעוד 20 מטר ולא ימצאו אותה חודש. שקר, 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 כל הזמן עוד שקרים. אז יושב שופט ואומר, רגע, אם הם יבואו לשקר, ואם כולם יגידו, 12 אנשים את אותה גרסה, יעלה על הדעת שכל השוטרים האלה יתאמו עמדות וישקרו לכל אורך החזית? למה להם לשקר בעניין כל כך בנאלי? הם מכחישים את כל הסיפור מההתחלה ועד הסוף. קוראים לזה דגל ברנס היחיד במדינת ישראל. בעולם כולו. ובעולם כולו. אין עוד, אין עוד דגל אחר. אנחנו רוצים לבוא בידיים נקיות לשופטת דורנר ולומר לה, אנחנו מדברים רק איתך. שוב פעם שופכים על העיר האפש. לא מדבר עם יאיר לפיד. אנחנו לא נותנים לכם את הקרקס שאתם רגילים לו. שופכים על העיר האפש בעיתונות וברדיו ובטלוויזיה, ואני לא מגיב. העיתון הזה מחר בבוקר הולך לפח, ואם אתה תזוכה בסוף, אז כל מה שיזכרו בסוף זה שזוכת. אני בן אדם, אני לא תיק. אבל אתה מחכה כבר... אני מחכה ואני מחכה ואני מחכה, אבל גם העיתון... אני לא משחק את המשחק שלהם, אני מדבר רק עם בית משפט. אבל תגובה לעיתונות על הכתבה. אבל אני לא יודע אם התגובה הזאת תפורסם רק התגובה, ואז יהיה קופסה עם בראונר, וקופסה עם זה, וקופסה עם... גם העיתון שירד לרחוב ופגע בילדים שלי... עד להחלטת בית המשפט, אנחנו חייבים לנהוג באיפוק. זו המדיניות. זה נכון שהרגת חיילת? ואני מהצד השני, מה יכולתי לומר לילדה בת 12?